אוקיי, אז היו שלכולם, זה ולוג ראשון שלי, אז אני ממש כאילו מתרגשת, אבל אני עושה לכם שורטס וכזה. זאת פעם ראשונה שאני בכלל כאילו עושה דבר כזה, אז פשוט רציתי לנסות, אז סרטון הזה חפירה, אבל אני אעשה לכם הולים ודברים שווים, אז כדאי לכם לתת בסאב. תראו, אפילו הוא אומר, נו סאב חבר'ה. ויהיו פה עוד מלא דברים שווים, אז תיכנסו לאושר סרוג לא ביוטיוב, בפייסבוק, ותקבלו מלא פריטים שווים וגם משתלמים. ואם תכתבו שמה, כאילו אם תדברו עם סבתא שלי ותגידו לה שהגעתם מערוץ אושר סרוג ביוטיוב, היא תסדר לכם הנחה. וזהו, ביי יוש.